כי פעם אחת ישבו כל החכמים, וכל אחד התפאר בחוכמתו. רבי נחמן אומר, פעם אחת ישבו כל החכמים. וכל אחד ואחד מהחכמים התחיל לשבח את עצמו ואת החוכמה שלו, וכמובן שלא באמת ישבו כל החכמים, החכמים מעולם לא נפגשו. רבי נחמן מתכוון להגיד לך, אם כל החכמים היו נפגשים, זה מה שהיה, והיו משבחים את החוכמה שלהם, זה מה שהיה בעצם קורה שם. גם אחר כך שרבי נחמן אומר, היה אחד שאמר ככה ואחד שאמר ככה, ופתאום בא מישהו שאמר ככה, זה לא באמת שבא מישהו שאמר ככה. רבי נחמן נותן לך הכוונה כל מיני פרספקטיבות, נגיד בסיפור על הקבצנים שרבי נחמן אמר, קבצן אחד אמר שהוא זוכר ככה, וזקן אחד בסיפור על הקבצן העיוור, בסיפור על הזקנים, שאחד אמר שהוא זוכר זיכרון כזה, אחד זיכרון כזה, זה לא שבאמת מישהו אמר את זה. הכוונה היא שרבי נחמן אומר כל מיני פרספקטיבות להסתכל, הוא אומר, יש פרספקטיבה כזאת, יש פרספקטיבה כזאת. אז אותו דבר רבי נחמן אומר פה, פעם אחת ישבו כל החכמים, וכל אחד התפאר בחוכמתו. כל אחד, רבי נחמן עכשיו מתחיל בעצם לקחת את כל החוכמות בעולם ולהסביר לך את השבח של כל החוכמות בעולם, כל חוכמה וחוכמה, להתחיל לדרג את החוכמות ולהסביר לך מה החוכמה השורשית ביותר, ואז בסופו של תהליך נגיע למסקנה שהקבצן כבד הפה היה החכם הגדול ביותר בעולם, ולכן בעצם הוא גם יכול לדבר את כל הדיבורים הכי חכמים בעולם. זה היה מתפאר שהמציא בחוכמתו עשיית ברזל. אחד הדבר, אני המצאתי ברזל, אני יודע איך לעשות ברזל. וזה התפאר במין מתכות אחר. זה כמו עשו כנס של יזמים סטארט-אפים, אבל לא את היזמים של היום, את היזמים המקוריים. את אלה שהמציאו את הגלגל, את אלה שהמציאו את המתכת, את כל הממציאים, כנס הממציאים הגדול ביותר בעולם. וכל אחד מתחיל לשבח, אתה יודע, אני המצאתי ככה, ואני המצאתי ככה, ומישהו אומר, אני המצאתי דרך לעשות ככה. ואז בא הקבצן הכבד הפה, עושה להם פו, ככה עושה להם רוח, כולם עפים, אומרים להם, תקשיבו, ואני המצאתי את השכל שלכם. זה שכל הרבה יותר גדול, אני המצאתי את האפשרות שיהיה לכם שכל. הרבה יותר חכם מכם. בכל מקרה, זה התפאר שהמציא, אמר, אני המצאתי איך עושים ברזל. וזה התפאר שהמציא מתכת אחרת, וזה התפאר שהמציא, אמר, אתה המצאת ברזל, אני המצאתי איך עושים כסף. כסף זה יותר חשוב מברזל. כסף מתכת כסף. וזה, ואחד אומר, עזוב, אבל אני המצאתי איך עושים זהב, ואני יודע איך לייצר זהב. וזה היה מתפאר שהמציא כלי מלחמה. אחד אומר, אתה יודע, אני המצאתי את ה-F-18, את הטנק מסוים. וזה היה מתפאר שהמציא כלי מלחמה, וזה היה מתפאר שהוא יודע לעשות אלו מתכות שלא מאלו הדברים שהם עושים מהם אלו מתכות. זאת אומרת, אחד התפאר, תקשיבו, אני יודע לעשות את כל מה שאתם יודעים לעשות, אבל לא מאותם חומרים, אלא מחומרים אחרים. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, תתחילו להתרכז טוב טוב, כי אני מתחיל לצלול פה לעומק. עכשיו היה לנו השוואה. אחד אמר, אני ייצרתי ברזל, אחד אמר, ייצרתי כסף, אחד זהב, אוקיי? ברזל הכי נמוך, כסף מעליו, זהב מעליו. אחד אמר, המצאתי כך, אחד אמר, המצאתי כך. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לעומק של העניין. השבח שהבן אדם הזה שיבח לעצמו אמר, אני יודע לעשות את המתכות האלה מחומרים אחרים. למשל, למה הדבר דומה? הוא אומר לו, אתה יודע לייצר נפט, מנפט. אתה יודע לקדוח באדמה להוציא נפט. אני יודע לקחת מים ולהפוך אותם לנפט. אתה יודע לקחת יהלומים ולהפוך אותם ליהלומים. אוקיי, להמציא יהלומים מחומר מסוים של היהלומים. אני יודע לקחת חול ולהפוך אותו ליהלומים. מה שנקרא לחימאי, אני יודע לקחת את החול ולהפוך אותו לזהב. עכשיו, מה העומק שבדבר? זה לא פונקציה כמותית, זה לא שאני יודע יותר. שימו לב שמתחילים להיכנס פה לעומק של החוכמה. לעומק של החוכמה. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל לקחת דבר אחד ולהפוך אותו לדבר אחר, אתה צריך להבין את זה עוד יותר עמוק. זאת אומרת, כי ברמה של האטומים נגיד, אתה לא יכול להפוך ברזל לזהב. אתה לא יכול להפוך חול... בוא נגיד, לא ברמה של האטומים. לא מתחייב על זה ברמה של הנפרדות שלנו, זה ברמה של האטומים וברמה של... אני רק אתן לצורך המחשה, נגיד. אף אחד לא יכול עכשיו לקחת חול ולהפוך אותו לזהב. אלא אם כן, אתה תיקח את החול, תפרק אותו לאטומים או לאלקטרונים, מה שזה לא יהיה,
ותרכיב מחדש את האלקטרונים בצורה כזאת, שייצרו אטומים בצורה כזאת, שמהם ייווצר זהב בצורה כזאת וכזאת. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל לקחת דבר אחד ולהפוך אותו לדבר אחר, אתה בעצם צריך להיכנס לרמה הפנימית יותר, הבסיסית יותר של הדבר. זה כמו שאחד אומר, אני יכול לקחת רכב ולגרום לו לנסוע הפוך. איך? כי אתה צריך כאילו להיכנס לתוך המנגנון, לתוך התוכנה של המחשב, ושם לתכנת אותו לנסוע הפוך. כן, זה הרעיון. שימו לב שאנחנו מתחילים להיכנס, תכף ניכנס פה לעניין העומקים, כי הכבד פה הוא היה ברמת העומק הגדולה ביותר. הוא המציא את האפשרות שיהיו המצאות. זאת אומרת, כולכם ממציאים המצאות. הוא ממציא את האפשרות שיהיו המצאות, כולכם משתמשים בשכל. והוא המציא את, את השכל. בזכותו בכלל יש שכל, כן? זה הרבה יותר גדול. בכל מקרה, שזה רמת בעצם העומק הסופית. בזכותי יש שכל, זה רמת העומק הסופית. ובעצם עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס פנימה לאותו אחד שאמר, אני יודע לעשות את המתכות מדברים אחרים. שלא מאלו הדברים שהם עושים, הם מהם אלו המתכות. אני יכול את אותו דבר להקים את דבר אחר. וזה היה מתפאר בחוכמות אחרות, כי יש כמה דברים שהמציאו בעולם על ידי חוכמות. כגון חומר גלם לעשיית מתכות, וחומרי נפץ, וכל צבא זה, וכל אחד היה מתפאר בחוכמותו. כל אחד אמר, אני המצאתי ככה, אני המצאתי ככה. ושימו לב לעוד נקודה, שהראשונים התפארו בלייצר חומר גלם, ואלה שאחריהם באו, הם יודעים להשתמש בחומרי הגלם, שזה פחות חוכמה. יש אחד שמייצר את החומר גלם, ויש אחד שהוא לוקח את מה שקיים, ועל בסיסו הוא מייצר דברים אחרים. זה נקרא, המציאו בעולם על ידי חוכמות. כאילו, אתה לקחת דבר קיים ורק הפכת אותו, כן? יש מזה גם כן חוכמה, אבל אף על פי כן זה מבוסס על חוכמה קודמת. יש תכף, רבי נחמן פה יבאר את העניין הזה יותר. כי תכף הוא יגיד שיש דבר שנקרא הרכבות, שאתה רק מרכיב חוכמות. זה כמו אתה לוקח, נגיד, למה היום יש הרבה המצאות? כי ההמצאות שלנו הן לא המצאות אמיתיות. פעם המציאו את הגלגל, נגיד, אוקיי? עכשיו ממציאים איך להשתמש בגלגל. אבל המצאת הגלגל יותר גדולה באופן מהותי מההמצאה איך להשתמש בו. לוקחים טכנולוגיות קיימות, מרכיבים אותן ויוצא סטארט-אפ חדש. אבל להמציא את הטכנולוגיה המקורית היה הרבה יותר קשה. היה הרבה יותר, נגיד לדוגמה, לוקחים את החשמל ועושים איתו משהו. אבל ההוא שהמציא את החשמל התאמץ הרבה יותר מאשר להרכיב את ה... כי הוא המציא את הבסיס של הדבר. ענה שם אחד ואמר, הרעיון הוא שככל שאתה נמצא ברמת עומק גדולה יותר, כך אתה חכם יותר. ככל שהדבר מורכב יותר, ככל שהוא ברמה פנים, ככל שהוא דורש ממך להבין את המציאות בצורה עמוקה יותר, כך אתה חכם יותר. השאלה היא, עד כמה החוכמה שלך כרוכה בהבנת המציאות לעומק? יש הרבה חכמים, אבל זו חוכמה מאוד חיצונית. השאלה, עד כמה החוכמה שלך תלויה בהבנת המציאות? זאת השאלה. ענה שם אחד ואמר, ולכן עקבת פה היה הכי חכם, כי הוא היה ברמת העומק הגדולה ביותר שממנה בכלל נוצר השכל. ענה שם אחד ואמר, אני חכם יותר מכם. למה הוא היה מעל השכל? כי הוא היה מעל המחשבה בכלל. כן, מה אמרנו קודם? שהוא מעל המחשבה. מעל המחשבה זה עוד לפני המחשבה. בזכותו אתה בכלל יכול לחשוב. בזכות השכל שלו, יש לך בכלל אפשרות לחשוב. מה זה אומר בזכות השכל שלו? מה הכוונה? בזכות השכל? אתה יכול לחשוב בזכות השכל שלו? מה זאת אומרת? הכוונה היא שיש לו רמת... צריך להזיר בזה הרבה עומקים, כן? אבל הרעיון הוא שהוא נמצא ברמת עומק שבהזדהות השכלית שלו יש לו את מה שיש לפני השכל שלך, לפני המחשבה שלך. ענה שם אחד ואמר, אני חכם יותר מכם, כי אני חכם כמו היום. ולא הבינו שם מה זה שאומר שהוא חכם כמו היום. היה אחד אמר, תקשיבו, אתם חכמים חכמים, אבל אני חכם כמו היום. היום, כן? היום. כמו יום. ולא הבינו, מה זאת אומרת שהוא חכם כמו יום? גם בסיפור כתוב, כמו שפה לא מבינים, גם שם לא הבינו. רבי נחמן אומר, לא הבינו שם, מה זה שאומר שהוא חכם כמו יום? מה הכוונה חכם כמו יום? ואמר להם, בואו אני אסביר לכם מה הכוונה חכם כמו יום.
כי כל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותם ולא יהיה מהם רק שעה אחת. אף על פי שכל חוכמה וחוכמה נלקחת מיום אחר כפי הבריאה שם.